למסיבה של סבתא פנינה. ברוכה הבאה למסיבה של סבתא פנינה. תודה רבה לכם. מה יהיה? בסוף אנחנו נאחים המסיבה של סבתא פנינה. יהיה כל כך כיף, מתנות, עוגות, מאפים, סוכריות. אנחנו בטח חשבת שלא נזמין אותך, כולם מוזמנים למסיבה של סבתא. איזה כיף, תודה, כל כך לא ציפיתי לזה. ונשיר שירים גם, נאכל עוגות, נשתה, יהיה ממש כיף, כמו בכל שנה שאנחנו חוגגים לסבתא. יהיו בלונים? נשיר לה גם את השיר, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח. איזה כיף שיש היום מסיבה לסבתא, אני כל כך שמח. אתה חושב שיהיה כיבוד? בטח שיהיה כיבוד, בטח תהיה שם עוגה עם קצפת ודובדבנים, אני כבר לא יכול להתאפק ליום הולדת. ימי. אני רוצה כבר לאכול את העוגה שם. ואוי, מה זה הרעש הזה? מאיפה זה מגיע? חשבתם לא להזמין אותי? לא, רצינו להזמין אותך. מנובלים, אני ידעתי איפה אתם. אני אקח לכם את כל העוגות, כל המאכלים. לא, אל תיקח לנו, אנחנו נזמין אותך, אנחנו נתחלק איתך, אל תיקח. אני אמצא את העוגות של סבתא ואני אוכל אותם. אל תחשוב שאנחנו כל כך פוחדים ממך. ממש, אני אסתווה בקירות, אתם לא תראו אותי, אני אגנוב את האוכל, את הדברים, את הממתקים. אבל למה? העוגה היא מספיק גדולה, אפשר להתחלק איתה ואנחנו ניתן לך את החלק שאתה אוהב ואנחנו נאכל את החלק שאנחנו אוהבים. לא רציתם להזמין אותי אף פעם. זה לא יפה בכלל, אף פעם לא מזמינים אותי לעוגות, אני רק באה לבד. כן, מעניין למה, באמת מעניין למה. אנחנו לא פוחדים ממך, אנחנו גם לא דואגים ממך. אנחנו נלך למסיבה של סבתא ואם אנחנו נרצה אנחנו גם לא נזמין אותך. איזה כיף ללכת למסיבה של סבתא. מעניין מה כדאי לי ללבוש. אולי אני אלבש את הג'ינס ואני אחבוש את הקסדה הכחולה. כן, הקסדה הכחולה ממש מתאימה לי, רעיון מצוין. אולי את יודעת מה כדאי לי לקנות לסבתא ליום הולדת? מה את מציעה? איזה הצעה טובה. לקנות לסבתא ליום הולדת, אולי... חשבת ללכת ליום הולדת בלי לקנות מתנה? לא, חשבתי לי מזמן כבר לקנות מתנה. אני רק באתי להתייעץ איתך מה כדאי, אולי איזה בלון פורח. רק עכשיו אתה חושב על זה? לא, חשבתי על זה כבר מזמן. אני פשוט ראיתי צריך את הדפים האלה כדי לראות מה כתוב שם. צריך לחשוב הרבה מזמן. הרבה. חבל בכלל שבאתי להתייעץ איתה. גם ככה מה היא מבינה? היא לא מבינה הרבה. אני אקנה מה שאני רוצה למסיבה של סבתא ואני אלך. פשוט מאוד.